וכל שופר חזק מאוד. אומר רש"י, איזה שופר זה? של מי זה היה? שלו של יצחק. שואל הרמב"ן, מה היה לו של יצחק? הוא לא נשרף. הוא לא היה עולה כליל. שרף אותו עם הקרניים, הטלפיים, איזה שופר, על מה אתה מדבר? ככה מציע הרמב"ן. מה הוא אומר? ועל פי, על דעתי, יש בו סוד. מה זה השופר הזה? איזה סוד? הכוונה שופרו של יצחק, הכוונה שהתורה ניתנה מסתרה דגבורה. לא כל דברי כאש. השופר הזה, אלו שיצחק הכוונה שמידת הגבורה, משם ניתנה התורה. זה היה שם היראה, מבחינת פחד יצחק. זה שם ניתנה התורה. זה היה שם מעמד כזה, זה לא פשוט. מרעיד הלבבות, מפחיד. נכון? ואילו מה עוד היה שם? חז"ל אומרים, שכל דיבור ודיבור שהקדוש ברוך הוא דיבר, היה יוצא פוס ריח של בשמים בעולם. שפתותיו שושנים, היה נהיה הר סיני מתמלא פרחים ושושנים, ויוצא ריח נעים בעולם. נוטפות מור. את הגמרא, בדיבור השני יוצא ריח אחר. את הגמרא, אבל עכשיו מה עם הריח הראשון? נהיה פה ערבוב, יוצא רוח מלפניו, אווירת הבשמים הראשונים, ואז בא הבושם השני של הדיבור השני. אנחנו היום עושים זכר למתן תורה, כולם מקשטים, כמו שכתב הרמה, בבית כנסת, עם פרחים, עשבים, נכון? למה? כמו שהר סיני ככה התמלא, ובשמים, וכל זה, למה זה? זכר למה? מעמד הר סיני. אבל היה שם עוד משהו. איפה זכר לאש, לשופר, ליראה, מה זה? מה אתה אומר? איפה זה? אני יודע לך שמתן תורה היה יום החופה. כתוב בסדרת תנחומא, אין יום חביב בעולם כיום החופה. זה מתחתן. כך כתוב בתנחומא, בלשון הזה. אין יום חביב בעולם כיום החופה. זה היה יום שמחה גדולה. מתחתנים עם השם יתברך. איזה יום החופה? יום מתן תורה? לא חופה יש ויש. יום חתונתו. כן, אבל גם שזוג מתחתן זה... מה קוראים במתן תורה? קוראים את הכתובה, לא? כן. נכון, התנאים וזה, שיש לרבי ישראל נג'רה. כתובה שם, התנאים, וזה דברים יפים שם. והוא התחייב לה, היא התחייבה לו. נכון? אז שמחה עכשיו. אתה רואה, זוג מתחתן. טוב לגבר כי יישא עול בן עורב. עכשיו הוא מתחייב משכנתה, פרנס את הבית, גז, חשמל, מים, ארנונה. נכון, יש לו הרבה עול. זהו מתחייב בכתובה. אסור לפרנס, לכלכל, לסבר. אבל אם השם יתברך הוא הבעל, אז הוא יתחייב. היא האישה, אף על פי שהיא לא קטנה בכתובה את זה, מכבסת, מבשלת, מנקה, עושה וזה. נכון? יש לה התחייבויות מעל פה, מה שנקרא. היא לא חותמת על זה. לא משנה. אבל הם מתחייבים אחד לשני. לא ראינו אף אחד שעושה זכר ביום הנישואין שלו להתחייבויות. ליום תשלום המשכנתה, ליום זה עושים זכר. איזה זכר עושים? קודים, שמחה, סקלה, פרחים, נכון? ביום החופה. אנחנו גם. נכון, יש התחייבויות. נכון, יש הרבה עול. אבל מצד שני, איזה יום זה? זה העיקר ההתחייבויות? ההתחייבויות האלה הן תפלות לעיקר היום. מה עיקר היום? יצירת הקשר, הייחוד הזה. הייחוד, הקמת בית. זה השמחה, זה האושר. מה רוצים להגיד לך בזה? חז"ל אמרו לך, אל תעשה סימנים לאש. אל תעשה סימנים ליראה עכשיו. תעשה רק זכר למה? לשושנים, לבשמים. למה? כדי שתדע. נכון, יש התחייבויות, נכון זה עול קבלת התורה, נכון זה. אבל יש שם הרבה אושר, יש שם הרבה אור, יש הרבה שמחה, יש הרבה פרחים, יש הרבה שושנים, יש הרבה אושר ובושם וריחות טובים. ענג על השם.